מצטער על הסינבוב שמש, פשוט חם היום ולא כל כך רואים טוב, אז אנחנו נמשיך בסרטון ועוד מעט חבר שלנו יבוא. אוקיי, בוא נראה. מישהו שאין לי סוף סוף. ואנחנו נקווה לתפוס אותו כי זה היה די מדויקת. כל הכבוד, תפסנו אותו. עכשיו בואו נמשיך ולחפש עוד. מקווה שיהיה לנו. חבר'ה, אני עומד לשנות את השם של הערוץ. The Royal זה רק שם מתחיל, ואז שאני כבר אהיה יוטיובר קצת יותר טוב ויותר מפורסם, אז אנחנו נתחיל בסרטונים הטובים, נעשה באנרים, אינטרו, הכל, הגרלות אפילו. אני אעשה הכל, אני אקנה בשבילכם משהו. בואו נראה, אנחנו קודם כל צריכים להמשיך בדרך ואז נגיע. בסרטון הבא אני עומד לעשות לכם סרטון כדורגל, אם אני אצליח לנפח את הכדור שלי ונשחק קצת, אני אלמד אתכם. איפה היית? בג'י. סתם. יאללה, אבא שלי קודם כל, מה נעשה? יאללה. אני עכשיו הולך הביתה ואז נראה מה יהיה. אני אשחק איתכם קצת.